האחרונת תאכלי. איזה, אתה מקבל איומים. אלה לא יכולים לעזור לנו. מה? דרשת שלום מגלעד, כי לפעמים קוראים. לא תשאית לך את הכיסא? כן. אל תשימו לב למריבות. יש מריבות? יעל ועוד תהיה לי מחלק כמה רוצים. אני רוצים? כן, כי אני רואה, על סיפור עליית הנוער אני לא מבטרת. אבל סיפרת לנו. את כולו? את כולו. רק מה שאנחנו צריכים לעשות ביחד, אם נכם, זה הפירוק של הקיבוץ. הפירוק של מה? של הקיבוץ. כבר לא צריך לעשות את זה, כבר עשוי. זה עשוי, אבל בכל זאת אנחנו קצת משקיפים, אז זה טיפולית אחרת. בסדר. לפי הקצב הזה, זה יהיה רק אחרי פסח. בסדר? אחרי החגים. טוב, אנחנו עוד נקבע לשבוע הבא, ואחר כך יש עוד זמן עד פסח. וואו. אתם זוכרים לאן הגענו? הבאתי לך, הנה. כן, אני זוכרת. כן? אני איבדתי... כבשנו את העמק. כבשנו את העמק. כן. אבל כבר עלינו לברקן, לא עלינו לברקן. מה? עלינו? כן, בטח. עלינו לברקן. אז... שם סיימנו. מה המשפט האחרון שכתבת פעם שעברה? בדף האחרון. כן, על החלטה לכבוש את מזר, ברקן. כן. כן. על סימון הקו הירוק. כן. על הכיבוש... אז שם עצרנו? כן. איזה שנה אנחנו? אנחנו ב-48. 48? כמה שנים יש לנו עוד? 60 שנה. כן. בטח 60 שנה. עברנו 20. אז במה מתחילים? נמשיך. נמשיך. אנחנו מוכנים. אני יושב במקום. אתה בסדר, אפשר להתחיל. שתמיד יש לו טענות לצורה שאני יושב. הוא בסדר עולה? כן, כן, 100%. קשים החיים. לא, האמת היא שנורא נורא חשבנו שאולי נוכל לעשות דווקא את המפגש בחוץ. לא, זה לא היום. כן, כן, הגשם נורא אפשר. בינתיים נפתחו העריונים, אבל הקלניות כבר לא תחזקנה מעמד. בגשם הזה לא? לא, גם בזמן. טוב. מלחמת העצמאות עדיין נמשכת, אבל בקיץ יש איזה חצי הקלה. מגיעה קריאה ממטה הפלמ"ח לגייס עם בית השיטה שני אנשים, שמית אותי ועוד אחד. עכשיו בא כישלון שלי. במזכירות החליטו לא לאפשר לשנינו. האיש השני, איש חשוב במשק, צפצף והתגייס. אני לא עשיתי את זה. מה זאת אומרת, רצו הם רצו שתגייס? הם רצו שאתם תישארו ולא תלכו, לא תתייצבו. לא, המשק לא אישר את הגיוס שלנו לפלמ"ח. אוקיי. אז האיש השני שהיה איש חשוב במשק, הוא צפצף והלך. איך קוראים לו לאיש הזה? למה לכם? סתם, עניין.
ואני נכנעתי. ולמה זה כישלון? מה? הייתי צריך ללכת, גם כן לצפצף. למה? למה? כי... ככה. לא, ככה זה לא תשובה. לא, אני חושב שהייתי צריך ללכת. נקראתי לגיוס, ולא הלכתי. והרגשת עם זה רע עוד אז? הרגשתי עם זה רע גם אז, בטח. כי לא סתם לא אישרו את הליכתי, אלא התכוונו לשלוח אותי ללימודים, לקראת היותי מורה בבית הספר. כן. וזה לא היה משהו שרצית? מה? ולא רצית את זה? איפה אני... פעם אחת כבר כמעט הוציאו אותי מהמשק בגלל זה, שסירבתי לצאת להוראה. אבל הפעם כבר הבנתי שאין לי ברירה, כי אם אני... הייתה לי אפשרות לעזור את המשק ללכת לקיבוץ אחר. אבל אני כבר הבנתי שגם שם יהיה גורלי אותו דבר, אז כבר לא משנה. מה? אפשר לכבות את המחשב? אפשרי? אני? מה? רגע אחד, מה? לכבות את המחשב, פשוט אני שומע. לכבות? מה הייתה התנגדות כל כך גדולה שלך לצאת להוראה? לא רציתי, נו מה... זה היה אומר... אני התכוונתי להישאר איש עובד בחקלאות ולא... לא מורה, לא באתי לקיבוץ בשביל להיות מורה. זה יכולתי לעשות בחוץ. אבל הבנתי שכבר לא תהיה לי ברירה. ובאמת כשהתחילה שנת הלימודים הבאה, אני יצאתי לסמינר הקיבוצים לשנתיים. גם היה להיות מורה לטבע ולחקלאות. וזה אנחנו מגיעים לשנתיים של סמינר הקיבוצים. שבהם לא גרת בקיבוץ? מה? לא גרת בקיבוץ בזמן הזה? הייתי בתל אביב שנתיים. זה... סיפור. בינתיים השתפר מצב השיקום שלי. חבר שהייתה לו, היה לו איזה צריפון של 2 על 3 מטרים. התחתן ועזב אותו, ואני קיבלתי את הצריפון הזה. יש שם מקום בדיוק להעמיד מיטה. על הרוחב של השני מטר. ו... אני לא זוכר אם זה שם או שבסוכה, שדרשו ממני שזה יהיה שלי, אבל שבזמן שאני לא אהיה, ישכנו שם את מישהו. כשאני אבוא חופשות הביתה, יש איזה שלי, אבל בינתיים יגור שם מישהו. מסדרי, מבעיות השיכון. הסמינר היה בצפון תל אביב, רחוב נידן, אבל לימודי הטבע היו מפוזרים בין שני מקומות. הזואולוגיה הייתה במכון הביולוגי-פדגוגי שייסד אותו יהושע מרגולין ברחוב יהודה הלוי, והבוטניקה הייתה בגני ה... לא יודע איך לקרוא לזה, גנים שהיו שייכים לעיריית תל אביב, מקום שעכשיו עומד מיכל התרבות. גן יעקב, השקמים, שם הייתה לעירייה ארוגות שעבדו בהם תלמידים, ושם היו לימודי הבוטניקה. אז אני לא הגעתי בכלל לסמינר הקיבוצים הרשמי, ונדדתי לפי השיעורים בין יהודה הלוי ובין היכל התרבות. בקורס הזה
שלנו היו כולם לא סטודנטים צעירים, אלא תלמידים, בחורים בוגרים מקיבוצים, כמוני, שנשלחו אחרי המלחמה להתכונן בתי הספר שלהם. המורה המרכזי לזואולוגיה היה מי שהיה אחר כך פרופסור מנדלסון, אז הוא היה עוד דוקטור, והמורה לבוטניקה היה יעקב גליל. היו עוד כמה מורים פחות חשובים בתחום הזה. איך מנדלסון היה כמורה? עכשיו, קודם כל צריך לראות את המקום שלמדתי בו. בתוך החצר הזאת, יהודה לוי 12, עכשיו זה מגרש חניה, היה צריף גדול, שהוא היה גם מקום הלימודים, גם מקום האוספים, וגם ישבו שם האסיסטנטים שטיפלו בכמה דברים, תכף אני אתאר אותם. בצלם לא יכול לבטח על הטלפונים. כן, איך כתב גורקי האוניברסיטאות שלי, אז היה ספר של גורקי האוניברסיטאות שלי. אז אני אתאר לכם את האוניברסיטה שלי. אז בצריף הזה, מלבד השולחן של שישבו ישבו 8 או 10 סטודנטים כמה שהיינו, ישב גם זה שאיש הפוחלצים שפחלץ את העופות. היה לו איש פוחלצים במנדלסון? כן. ועוד 2 אסיסטנטים שנהיו אחר כך פרופסורים, שהכינו את האוכל לבעלי החיים שהיו בסביבה, כל מיני. אולי עוד משהו, אני כבר לא זוכר מה עוד הכי להצריף הזה. כמובן, כל האוספים היו בסביב הקירות, והחצר הייתה מלאה כלובים של בעלי החיים. שעל כל אחד מהם אני יכול לספר סיפור, אבל אני אספר סיפור קטן אחד. על יד החצר הגובלת היה בית של 4 קומות, שם היה בית המשפט. בקיץ, כמובן, החלונות היו פתוחים. בחצר המכון הסתובב עורב, שהיה חופשי. והיו לו תאוות משונות, הדברים נוציצים. היה אף לבית המשפט ואוסף מהשולחנות עיתים נובעים, כל דבר שאפשר. ואז התברר שהיה לו בפינת החצר, היה לו מטמון. ושם הוא היה קובר את האוספים שלו. אוספי בית המשפט. היה למשל, היה כלוב עם צבוע. צבוע? צבוע, כן. למה? מה? למה? היו שם, כלובים היו מלאים בעלי חיים. אבל כלובים גדולים? היו גם, היה כלוב עוד יותר גדול, לחזירי בר. הצבוע נקרא בייבי, והוא אהב נורא שבאים ומגרדים אותו מתחת ה... פה, היה משית טוב. מי מעיז לעשות דבר כזה לצבוע? מה? מי מעיז? הצבוע הוא נחמד, הוא היה עושה ככה, ואנחנו היינו מכניסים את היד, מגרדים אותו, לא היה נוגע בשום דבר. זה היה הצבוע השני שלי, גם המורה בריאלי היה לו צבוע. אה, באמת? יותר צבועים שיש היום בארץ. היה אורח, שמלסון קרא לו פרידולין, היה בא... קורא לו פרידולין, והאורח היה עונה לו אורו. היה כלוב שהיו בו חסידה לבנה וחסידה שחורה, שאי אפשר לדעת מי מהם הוא ומי מהם היא. ויום אחד באו ואמרו למנדלסון שהם מתנים אהבים, החסידה הלבנה והחסידה השחורה. אמר, לא יכול להיות, כי הם אפילו, יש להם שפות שונות, הם לא יכולים לדבר אחד עם השני. אבל מה לעשות? הם התחתנו והקימו גוזלים. כן? כן. יפים? יש לי אפילו צילומים שלהם.
טוב, היו חזרי בר, היה עצמי שהיה מסתובב שם בחצר. ובעונה, הייתה לו החתמה על בני אדם, כלומר, הוא ראה בהם את בני מינו. ובעונת היחום, צבאים נלחמים נגד, נגד זה, נגד זה. אז הוא היה מתנפל ונוגח. וכן הלאה וכן הלאה. לא אמנה את כל בעלי החיים שהיו שם. אבל מה כן, אני נתקפתי אז בתאוות הצילום. התייעצתי מנסה מה לקנות, קניתי מצלמה יד שנייה, והתחלתי לצלם. צילמתי שם בעלי החיים במקום ועוד. איפה הצילומים האלה? איפה, מה? איפה נמצאים? נשמח לראות. תראה, בעוד חודש נפתח את התערוכה של צילומים שלי, תבואו לראות. זה רק עד אז אי אפשר. מה? עד אז אי אפשר. שקופיות? שקופיות? לא, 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 זה תערוכה. לא, אבל צילמתי, לא, אז לא צילמתי שקופיות. צילמתי, זה היו מצלמה של 6 על 6. בפילמים שחור לבן. אספר אחר כך התחלתי לצלם בצבע. ולמדתי בין זה ובין זה. בעיה הייתה כמובן תחבורה. הייתי נוסע הביתה פעם, לא זוכר אם כל שבוע או כל שבועיים לשבת. אגב, יום ראשון צריך להגיע ללימודים, כי נוסע עם הגזבר. בתוך תל אביב היה לי זוג אופניים בשביל להתנייד בין ה... גרתי בחדר יחד עם הגזבר של בית השיטה. היה לנו חדר. איפה? בתל אביב. מרכז תל אביב? ברחוב נחמני. למדתי הרבה טבע אז. גם אצל מנלסון וגם אצל גליל. בייחוד בגיחות שהיו לנו. גיחות למקומות שונים, למשל לבריכות דגים. אולי דבר, יום אחד עשו לזיכרון יעקב, מנלסון הכיר שם עץ שדגר בו נקר. נסענו לזיכרון יעקב לראות את הנקר. עכשיו יש לי פה עץ שנקר כבר עשה בו חורים מלמעלה עד למטה, פה על יד הבית. אבל אז היה מציאה גדולה לראות נקר. צריך להבין מה קרה. עד ההתיישבות בעמק, נקרים זה עוף של חורש שהם היו רק בקרמל וביערות אלונים. עם התפשטות היישוב בעמק ונטיית העצים, התחילו עופות של חורש לנדוד מזרחה. זה היה גם שחרור, גם נקר. באנציקלופדיה אחר כך יש לי מפות שמתארות את הנדידה לפי שנים, איך האזור המחיה שלהם מתפשט מזרחה, מגיע עד למעוז חיים. אבל אז הכרתי הרבה מאוד בעלי חיים, בעיקר ציפורים, וכמובן למדתי. שנה אחת, בשנה השנייה נשארתי ללימודים, התפרק הקורס ואני למדתי באופן עצמאי אצל שוב במקומות האלה. לא סתם התפרק הקורס, זהו, לא היה... מה? לא היה
לא היה יותר מנדלסון וגלי? לא, לא, אצלם, הם נשארו. המורים נשארו, התלמידים התפזרו. ואז אני קיימתי בעצם מערכת לימודים עצמאית. בשנה ההיא אני יצרתי קשרים עם בחור הרבה יותר צעיר ממני, שהוא היה אסיסטנט בסמינר הקיבוצים, היה מדריך ציפורים של בנות. אנחנו נפגשנו גם בחולה. אחותי הצעירה אהבה להיות חברה בקיבוץ חולתה. אני הייתי מבקר אותה, בחולתה היו לי הרבה מכרים מכל מיני גלגולים קודמים. היה לי קשר עם הדייגים, הייתי יוצא איתם בסירה לחולה. גם קיבלתי מהם סירה מיוחדת. סירת פח קטנה עם, עם תחתית מאוזנת שיכולתי להיכנס איתה למעמקי הביצה. הייתי נכנס לביצה ולומד את, את החיים בביצה. התקשרתי מאוד לחול, אז זה גם נוגע למה שיהיה אחר כך. ושם גם פגשתי אותו, נפגשנו בחולה יחד, הוא היה חוקר ציפורים בחולה, והיה גם קשור למנדלסון. ועם האיש הזה אני קשור מאז ועד היום, כבר 60 שנה. מי זה? עמות זהבי. בתחילת השנה השנייה, הוא בא אליי יום אחד ואומר, תשמע, יש הזדמנות לרדת לנגב. מה ההזדמנות? יוצאים שני מהנדסים, מהנדס ראשי ועוזר שלו, יוצאים לבדוק את האפשרות של העברת כביש במרכז הנגב לאילת, כי הדרך היחידה לאילת הייתה אז דרך הערבה, והיא הייתה על גבול ירדן, והיא הייתה מסוכנת מאוד. בודקים את האפשרות לפתוח דרך מרכז הנגב, שאף אחד עוד לא עבר בה. לא, אף אחד זה לא נכון. חטיבת הנגב עברה, אבל בצורה פראית, עברה את השטח הזה. אז יוצאים שני מהנדסים ושני סיירים מהפלמ"ח, מחטיבת הנגב, שכבר הכירו חלקים מהדרך. ואז נלווים אליהם, החליטו, מצטרפים אליהם גם שני גיאולוגים, כי איש לא ידע מה יש בנגב, וקיבור שיש שם כל האוצרות, אולי זהב, אולי אורניום, נפט. הגיאולוגים יוצאים לבדוק את השטח. הגיאולוגים צריכים שני סבלים, כי גיאולוג הולך עם פטיש, שובר אבן, והסבל צריך לקחת אותה. ואז נספח לזה גם קצין מחיל האוויר, קצין של צלחנים לקשר, וכמובן כל כך הרבה אנשים, אז רכב ומכונאי רכב, וטבח, או טבחים, ומאבטחים. בקיצר, מהמהנדס והעוזר, זה גדל ל-60 איש. המפקד של זה היה אז סרן, רב סרן, מאיר פעיל. והסיכוי שלנו זה להיות הסבלים של הגיאולוגים. את זה הבנתי כבר. אנחנו באים למאיר פעיל, והוא די כועס על העניין הזה, בכלל הוא כועס על המשלחת הזאת שנהייתה לו 60 איש, אבל לא הייתה ברירה, מייל היה צריך סבלים, אז התקבלנו.
ובילינו שלושה שבועות. שלושה שבועות? שלושה שבועות. בלב הנגב. מי... איך התנועה התנועלה? מה? איך נעתם? קומנדקרים. ג'יפים וקומנדקרים. עושים מחנה. בבוקר, בחושך. יוצאים, אנחנו יוצאים עם קומנדקר, עם שני הגיאולוגים. כל היום אנחנו הולכים וממלאים לנו את הילקוטים באבנים, ואין זמן לאכול, רק בערך, ארבע בערך, אוכלים את ארוחת הצהריים. אחרי ארוחת הצהריים כבר חוזרים למחנה, ושם אוכלים ארוחת ערב. וככה, אחרי שלושה שבועות כאלה, עם הילקוט על הגב, עם סדר הארוחות, אמרתי, גיאולוג, אני לא אהיה. באמת לא נהייתי גיאולוג, אבל למדתי הרבה מהגיאולוגים. וגם בעזרת המוץ למדתי ציפורי נגב, ראיתי שם דברים שלא ראיתי אף פעם. יותר מזה, בתוך הזמן הזה, הופיע אלוף הפיקוד, משה דיין, הופיע בתוך החבורה הזאת, ורצה לנסוע דרומה. ואז אני נספחתי אליו, והגענו עד שדה אברהם, שזה... מה, אתה והוא? כן, עם הלוויה שלו, שני ג'יפים, משהו כזה. הגענו עד שדה אברהם, שזה 50 קילומטר צפון, 60 קילומטר צפון המאילת. זאת הייתה, עד אז הייתה הגישה הכי עמוקה שלי כבר הייתה מדינה. כן. אני סיפרתי על הטיול שלנו בסמינר לנגב. לא, זה היה קודם. סיפרת רק על הטיול של הפלמ"ח. לא, אז יש קודם סיפור. טוב, אני אגמור את העניין הזה. אז... זה היה בדצמבר, נובמבר, דצמבר. שמש שוקעת ב-4 או משהו. רמוץ ואני נכנסים לאוכל שלנו, אחרי ארוחת הערב. חושך, אין מה לעשות, מדברים. ואז שנינו, הסתכם לנו המצב הגרוע שיהיה לטבע בארץ. כולם עסקו בכיבוש השממה. ואנחנו רואים את הסכנה לטבע. מה בעיקר הטריד אתכם? כל בעלי החיים והצמחים שיעלמו עם כיבוש השממה. ואז התגבש אצלנו הרעיון עוד לגמרי גולמי, שצריך לעשות משהו כדי לשמור על הטבע. אני חוזר רגע אחורנית. יש לי איזה סיפור משמעותי. אנחנו התחלנו ללמוד כשבעצם עדיין לא נגמרה מלחמת העצמאות. זה היה לפני מבצע... נקרא? יואב, אני חושב, שהגיעו עד אל הריש, ולפני מבצע לוט, שהגיעו לעין גדי, והמפקד על כל האזור הזה היה חבר בית השיטה, נחום שריג, שהיה מפקד חטיבת הנגב. אז
אז שני אירועים. ממש בהתחלת הלימודים שלי קשור בסדום, אנשי בית הערבה, והיה שם התלמיד של מנדלסון, שסיפר לו על כל הנפלאות שיש בסדום באזור מבחינת עולם החי. מנדלסון נורא רצה להגיע לשם, אבל איך? ידעתי שהוא רוצה להגיע לשם, אמרתי לו, תשמע, יש אפשרות. פקד חטיבת הנגב, חבר בית השיטה, אני יכול לנסות דרכו לבקש שנגיע למקורות האלה. מה המפקד? מה הוא? אני אומר לו, הוא סגן אלוף. הוא היה מנותק לגמרי מכל מה ש... מה זה סגן אלוף? אמרתי לו, זה... הוא היה עולה חדש יחסית, לא? לא, הוא כבר לא היה עולה חדש, אבל הוא היה בעולם שלו. הוא היה מפחד. הוא אמר, קולונל. קולונל. ואז פניתי לנחום, והוא סידר לנו הצטרפות לשיירה שירדה לסדום. הייתה לנו חוויה בבאר שבע, זה היה ממש ערב המבצע ל... זה לא מבצע, אבל לא, לא כרגע ברח לי שבע המבצע, ערב המבצע לפריצה לכיוון מצרים. הייתה לי שם מפגש עם הפלמי חיים, גם עם אנשים שימים אחר כך נפלו ב... שני טייסים שנפלו במבצע הזה. מי? צבי זיבל ו... שם השני אני לא זוכר. אנחנו יוצאים מבאר שבע לסדום. איך נוסעים באר שבע לסדום? באר שבע נוסעים, יורדים במעלה הקרבים, נוסעים עד עין חוסוב, חצבה, ומחצבה צפונה לסדום. כמה זמן זה לוקח? יום. מי זה אנחנו? כל הקורס? לא. רק אתה שני... מנדלסון? אמוץ. לא, אפילו לא אמוץ. מנדלסון, מנדלסון ואני, אולי עוד מנדלסון ואני. חונים לילה בקורנוב. יש שם נסיס צבאי. מנדלסון שולח אותנו להעמיד מלכודות לנברנים. מתחת לזה מסריח צבוע, עוד פעם צבוע, צבוע מת. מנדלסון שולח אותי לכרות לו את הראש. למה? עברו כמה, עברו איזה שעתיים מזה שהצבנו את המלכודות. הולכים למלכודות, המלכודות, אוי, יש עכברים. מנדלסון מחזיק מלכודת עם עכבר. זאת אומרת, הוא הגיע עד סדום בשביל... לא, השאלה שלה, זה היה בקורנוב. ניגש חייל מהגחל. מסתכל. מישהו מכם מבין קצת יידיש? קצת. קצת. ועושה את הסמייז, אמר, מה זה אכבר? אמר לו גרמנית, ביידיש זה בעצם גרמנית, יידיש כן, זה אכבר. אז הוא אומר לו, טוב, זה כבר אני אגיד בעברית. אז בשביל זה אמרת, מדלרי ועדיין לצוד אכבר. ירדנו את מעלה הקרבים. אתם לא מתארים לך, היום זה כביש מסודר, זה היה סכנת נפשות. בכל מקום המכוניות היו צריכות לעשות את הסיבוב בפיתולים,
הם צריכים לעשות בשתי פאזות. אחת, קדימה ואחורה, עד ש... וכל מכונית באה מולנו איזו יחידה אחרת, גם את התמונה הזאת אני זוכר. האבק היה נורא, אבל הם עברו בשני אבקים. אז לחי אחת שלהם הייתה צהובה, ולחי אחת חומה, לפי האבק שהם עברו. הגענו לסדום ו... וחוזרים משם. רגע, אבל מה עם החיות? מה? מה רואים? רואים למשל חרדון צב. יודעת מה זה חרדון צב? כן. ניסינו לחפור את המחילה שלו. איפה? המחילה... בכל כוחותינו חפרנו, לא הגענו עד האמצע, זה נמשך. מה זה, תצפיות שלחתם? מה? רק לאסוף. מה? לאסוף, נכון? הוא רוצה לאסוף מנדלסון חיות. כן. לקחת איתו. כן, בטח, גם את העכברים לקח לו, כן. וטוב, ראינו שמה שיש שם לראות, חזרנו ב... מה היה עוד לראות? חרדון צב, מה עוד? תראה, יש, לא נראה את יצורי המדבר. חזרנו משם ב... דקותה בלי דלת, בלי... כנראה של צמחנים, משהו כזה, בלי ספסלים, בלי שום דבר. וזאת הייתה חוויה. אבל אחר כך, אז זה היה בתחילת ה... זה היה עד סוף 48. אבל באביב של אותה שנה, נכבשה אילת. ואז לקראת פסח, הקורס שלנו יצא לאילת. שוב נסענו בדרך הזו, דרך מעלה הקבים, אין חציבה, ובכביש הטורקי לאילת. אני לא מתארים לכם מה זה, זה מין דרך סלולה, אבל לא אספלט, אלא רק חצצים. החוויה שלי מהדרך הזאת, צבעים, זה דרך שבכלל לא, אף פעם לא נסו בה, אף אחד לא... אם המשטרה הייתה רוצה פעם בכמה שנים לנסוע לשם, אז הייתה אוספת שיירה של עשרות אנשים. וצבעים עמדו בצד הדרך והסתכלו, הסתכלו, עמדו. לא ברחו. לא ידעו מה זה. לא ידעו מה זה. עמדו בצד הדרך והסתכלו על ה... עשרות צבעים? מה? עשרות? עשרות צבעים. היו אז המוני צבעים. לפני שהחיילים עשו את הטבח בצבעים, היו המוני צבעים בנגב. חרדוני צב רצו לאורך... היו... אוזניות היו, קנים של אוזניות בעצי השיטה בדרך. החוף של אילת היה בתולי לגמרי. על החוף היו פזורים כמויות עצומות של אלמוגים גדולים והצדפים. אז החוף היה זרוע. איך הרסנו הכל, אה? מה? מה הרסנו את הכל? היה עדיף לא לכבוש שם. מה? התחלנו לחזור, ואנחנו פוגשים בדרך יחידה של חיל הים שיורדת לאילת ומובילים את הסירה. ובחיל הים, ביחידה הזאת, היו אותם החבר'ה שאני הייתי, שהדרכתי אותם בסיורי הפלמ"ח בנגב. ראות, התחבקנו, התנשקנו, כמו שאומרים, עזוב אותם, בוא איתנו. ואז עזבתי את הקורס שלי די רגזו, וירדתי עם הפלמ"חאים לאילת.
ונכנסתי לסירה, ישבתי בחרטום הסירה, ושתתי מעל עולם החי של דברים שאף פעם לא ראיתי. כל עולם האלמוגים הזה מהסירה. זה מהחוויות של במקום הלימודים בכיתה. אז מה אמרנו? אז לא הצטערת שיצאת ללימודים? מה? אז לא הצטערת בסוף שיצאת ללימודים? לא, מה שלמדתי. בשנה השנייה, זה היה שנת 50, בפברואר ירד השלג הגדול. שמעתם עליו? כן, שמועות. שלג כזה לפניו היה 150 שנה קודם. היו שלגים, גם היום יש... בטח אבל... צילמת תמונות. אני לא חושב שצילמתי אז. השלג כיסה את כל הארץ, אבל... את כל הארץ. היה מונח... בבית השדה היה מונח שבוע ימים. והצי הנוי הטרופיים מתו פה. לא כולם, אבל פיקוסים, צאלונים, כזוארינות. חלקם מתו. על הכרמל השלג היה מונח לפחות שבועיים שלושה. בהר מירון, אני חושב שהשלג היה מונח שישה שבועות. והדבר, הרושם שלי עם העניין הזה היה, איך עצי הארץ עומדים בזה. פה בזמן שהעצים הטרופיים מתו, בכרמל בהר מירון, אף עץ לא נפגע. כלומר, הניסיון של, לא יודע כמה, רבבות, אולי יותר שנים, עד שנה ירד שלג. גם כן זה אחד הזיכרונות שלי, של השלג שלא ירד. העצים שלא נפגעו בשלג שירד. אמרתי שאני גרתי יחד עם הגזבר בחדר. Okay. לילה אחד הוא אומר, בוא ניסע לבית השיטה. ונסענו בשלג. כל הדרך לבית השיטה, ראינו אותה מושלגת לגמרי. זהו, עברתי את השנה השנייה עם הלימודים הפרטיים שלי. והגעתי לבית הספר. בתוך השנה הזאת אני הכנתי... הגיעו אז אנשים מעולי הגולה והביאו איתם, לא יכלו להביא כסף, רכשו שם דברים ומכרו אותם פה. אני קניתי 10 מיקרוסקופים. 10? כן. מודלים שונים. הבאתי איתי לבית הספר. של הכיתה. הבאתי איתי לבית הספר 10 מיקרוסקופים, אני אחר כך עשיתי שיעורים, ישבה כיתה, שניים מיליון מיקרוסקופ. אני לא חושב שצילמתי. זה היה, אני לא יודע אם זה כבר היה בזמן שאני ממש הייתי בתוך העסק של הצילום, לא צילמתי אז. קיבלתי פה מרתף של גן, שהוא היה גם מקום, גם חדר טבע שלי, וגם אחר כך למדה שם גם כיתה. איזה כיתה? איזה גיל? תכף אני אספר על הכיתות.
איך חשת עם העובדה שאתה בעצם... מה? איך חשת עם העובדה שאתה מתחיל בעצם קריירה כמורה? שואל, איך חשת עם העובדה שאתה מתחיל קריירה כמורה? כי אתה נראה ככה מסופק ביחס למקום שחיים בלי אותך. אני לא רוצה להגיד, הרבה דברים בחיים שלי אני עשיתי, לא מנה שאני התכוונתי לה, לחצו אותי לזה. אבל זה מאוד מתאים למה שאתה... מה? זה בסך הכל... זה קרה בגלל שזה משהו ש... גם הכתיבה, גם... כל הדברים... רצית להיות חקלאי, לעבוד כן, בפעלך. כן, אבל זה לא הלך. היה לך יותר מדי שכל. אבל אני פשוט צריך ללכת אחורנית. כי אני אתחיל בבית הספר. אבל קרה משהו גם במשך הזמן שהייתי ב... עמוץ ואני חזרנו עם ה... מהמדבר עם הרעיון. ואנחנו הולכים לאיזה מפגש של מורים לטבע, ששם מדברים על הצורך בשמירת הטבע. ופה אני מצטט את עמוץ, כי הוא כל הזמן אומר את זה, ו... אני לא זוכר, אבל אנחנו יוצאים מהפגישה הזאת בלתי מסופקים. ואז עמוץ אומר שאני אמרתי, תשמע, מאלה לא יצא כלום. מלמדים. צריך... סליחה, יש לך עוד טקסטים של הפזמון? מה? טקסטים של הפזמון אני צריכה. טקסטים? יש לך? לא, אל תקום עכשיו. יש פה באיזשהו מקום. לא צריך להדפיס עוד פעם. אולי, ואם כן, אז נדפיס אחר כך. אחר כך. איזה פזמון. מה? איזה פזמון. רגע, אתה עוד לא הזמנת אותם? יש פתיחת התערוכה הגדולה של הצילומים של עזריה במשכן לאומנות ובבית שטורמן. אז אני מכינה... יש עוד חודש, מה אני צריך להזמין אותם עכשיו? חוץ מזו פזמונה, אם את לא יודעת. אני יודעת. אז מבצעים ה... הלהקה שלנו מבצעת שלושה פזמונים. של עזריה? כן. וואו, מופים וחופים. מופים וחופים, כן. לא, זה שם איך זה נקרא. מופים וחופים. אחת זה 300 דונם כותנה, אחת זה חבר ועדת המים, מאוד אקטואלי. והדבר השלישי, בית השיטה קיבוץ גדול. בית השיטה היה פעם, קיבוץ גדול, והיא רוצה הכל בכל. ילדים לרוב ואוכל טוב, בצל לכתוב, עשה ממש בתרבות חדש. מה עוד? כל העולם. עזריה. בטח, מפריע לנו. אני רוצה להפריע לכם. אם תרצה שנצלם את האירוע... מה? אם תרצה שנצלם ארוחה את האירוע, נעשה את זה בשמחה. יופי, למה לא? שישאר משהו להשכרה. כן, בואו. אתה רואה טוב שיש אישה שעונה. בטח, עד שעונה. הייתי מזמין אתכם ממילא ככה. מזמין כן, אבל הם גם רוצים להסריט. איזה תאריך זה? הפתיחה ב-16 באפריל. שבת הגדול. קבענו. בסדר, יפה מאוד. אם תרצו, נבוא עם המצלמה. בכיף, בכיף גדול. שבת הגדול. יומיים לפני ליל הסדר. תאריך לא טוב, כולם עסוקים, אבל... אבל זה בטח יהיה... אתה עוד לא משאלת אף פעם. היא חושבת שיומיים לפני זה כולם עומדים ומבשלים. או מנקים. הכל כבר מבושל. כן, כן, את תמציאי שם כמה אנשים שלא מבשלים בשבת הזאת. אז זורק אותי החוצה, אני רוצה להיות פה כיפה נעים וחם. אבל אני לא אגמור איתם אף פעם. אז יישארו לצהריים. אז לדברי עמוץ אמרתי, מאלה לא יצא כלום, צריך להקים חברה. אני ואתה? הלכנו למורים שלנו, כולם היו אנשים שאין להם שום קשר לעולם שמחוץ מחוץ לעולם שלהם. אבל כולם היו באותה הרגשה. ואספנו איזה, אני חושב שהגענו ל10 אנשים. שאוהבי טבע. שהיו המורים לטבע בסמינר. הייתה דבורה אילון סירני, אני לא יודע אם אתם הכרתם אותה, אם שמעתם עליה, שהייתה אשת חינוך ואשת טבע. מה זה, של עד הסירני? היא הייתה
נשואה לאח של סירני. שמה מהבית היה רבינוביץ' בכלל. היא לא הייתה איטלקיה, הייתה ישראלית. היה סביב המכון הסתובב איש אחד שהיה בנקאי בכלל, אבל היה משוגע לזוחלים. הוא לימד אותנו לצוד, איך צדים לטעות. הוא היה הבן של הופיין הגדול, אבל הוא היה הופיין קטן. אז היינו 10 אנשים בערך, והכרזנו על עצמנו כהחברה להגנת הטבע. אנחנו היינו החברה, אנחנו היינו הוועד, אנחנו היינו... מה היה לנו? שום דבר. לא כסף, לא מעמד ציבורי. זה היה ניגוד גמור לכל מה שהתנהל אז בארץ. כולם כבשו את השממות היה... כאילו טבע לא היה במודעות של אף אחד. של אף אחד. חוץ מקצת מרים לטבע, אבל... אז כולם מדברים על השיר של אלתרמן, על בשייך שמלת בטון ומלט, כן. שוכחים שם... נפרוס לך מרבדי גנים, אבל היה שיר אחד הרבה יותר. שיר של יחזקאל סן, שאנחנו שרנו אותו. שהבית השני שלו ככה. המוטורים שורקים ותרועת קטרים מתלכדים להמנון היצירה. וזה נגמר. והולך ונשכח הישן, וצועד דור צעיר וסולל למשעול, לעולם של בטון מזוין. שינו את זה אחר כך למשוריין, כי קרה משהו למילה מזוין. אז כולם, היה, אני זוכר פלקט של הקרן הקיימת, שהולכים לכבוש את שיממות הגליל. אבל השיר שלו רצה להגיד על... הערצה לבטון. הערצה לבטון. כן. המוטורים שורקים אותו עד קטרים מתלכדים להמנון היצירה. זאת היצירה. זאת היצירה. שיממות הגליל זה המקום שאתם גרים שם עכשיו. אז אנחנו היינו... אף אחד לא כתב שירים הפוכים? לא, לא תראי ש... היו, לא, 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 לא. היו שירי טבע, היו שירי, שירי חקלאות, היו שירים, אבל... היו שירים על הדבר הזה שהולך ונעלם, על הטבע של מחבש? לא, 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 לא. אל השדה לי יצא, יצא לי אל היער, קרבי המיית אביב, המיית נפשי יער, כן? היו שירים כאלה, אבל לא שירים של שמירת טבע. אגב, אנחנו לא המצאנו, אצל טשרניחובסקי, יש, לא שירים, שרים אותם, אבל שיר על, אני זוכר, אני יכול להציג, על שהוא מצטער על הדברים שילכו לאיבוד מהטבע. יש, כבר בשנת 26... איך אני מוצאת את זה? מה? איך אני מוצאת את זה? אני קם, ואני הולך לחדר השני, לוקח את כל כתבי... אז בסוף תראה לי את זה, חשוב. כל כתבי טשרניחובסקי, ותראי את השיר הזה. בשנת 1926 כבר פרופסור אייג דיבר על זה שמוכרחים לעשות משהו לשמור על טבע הארץ. היו מחשבות על זה, אבל זה לא הלך לשום, לא הלך לשום מקום. נשארו בגדר של מחשבות של... במשפחה אנחנו קוראים לזה צריכים. יש המון צריכים. המון. אז אומרים שהחברה להגנת הטבע קמה בעקבות ייבוש החולה, אבל זה לא נכון. אנחנו התחלנו את זה לפני ייבוש החולה. כשהתחילו לייבש את החולה, אנחנו ידענו שהולך להיות אסון. אז למה לא צעקתם? היו הורגים אותנו. אז מה? זה התפקיד, לא? זה התפקיד. אני אומר שאני עמדתי, אני זוכר שאני עמדתי בנבי יהושע, בטיול של בית השיטה, ודיברתי נגד ייבוש החולה, החברים כמעט זרקו אותי מה... כי כשהייתי בחולה לא מזמן וראיתי, יש שם איזה סרט שמתעד את כל הארץ, אתה הראשון שעלית לי בראש, אמרתי, עזריה, איפה היית? אז אני אומר לך, זה הייתה,
היבוש החול הזה, צריך להבין מה קרה. בשנת 34, היהודים קיבלו את הזיכיון על החולה. והאגם והביצה, זה היה עשרות אלפי דונמים. כשכל הרכוש הקרקעי שלנו בארץ היה אחוזים ספורים מהארץ, והכל נקנה בכסף לחקלאות. פתאום אתה מקבל את זה, ואז כמו כל יבשות החולה, זה יהיה נס. ירוויחו את המים שמתעדים משם, ויזכו באדמה טובה של הביצה, ויש שם כבול מתחת לזה של הירדום. ידעו שיש המילה כבול באירופה, שזה מחליף פחם, כן? והכל ניסים ונפלאות, והמלאריה, בעיקר ידבירו את המלאריה. אבל עד שהתחילו זה, פרצו המאורעות, 36-39, מלחמת העולם עד 45, מאבק נגד הבריטים, מלחמת העצמאות, אנחנו כבר עומדים בשנות ה-50, כן? כן. ואז לקחו את כל הניירות של אז, למרות זה שהעולם היה כבר עולם לגמרי אחר, כבר היינו בלבטים על כל הארץ, מלאריה כבר לא הייתה, כי בינתיים המציאו את ה-DDT ואין מלאריה. ועוד כמה רבבות דונמים, זה לא משמעותי. ולחקור אם בינתיים השתנה משהו, לא חקרו. והלכו לייבש. של מי הייתה ההחלטה הזאת? קרן הקיימת. עד היום הם הבעלים שלו. קרן הקיימת ובראשה יוסף וייץ. והם לא נתנו את הדין על הדבר הזה שלהם? לדבר נגד היבוש בכלל אי אפשר היה. אבל הלכנו לבקש שמורה. עוד בכלל לא היה מושג של שמורת טבע. כשאמוץ הלך ליוסף וייץ לבקש 4,000 דונם שישאירו מהחולה לשמורה, צעק עליו. דונם זה לא שטח, דונם זה ערך. 4,000 דונם. בסופו של דבר, השמורה קמה לא בזמן הייבוש, אלא אחרי הייבוש על אדמה יבשה. ששפכו עליה מים, זאת השמורה. באמת? כן. הוא לא הצליח אמוץ לעשות שמורה. והרבה שנים, עד 68, השמורה הייתה בידי הקרן הקיימת, ולא קרה שם שום דבר, רק אז היא עברה לרשות, ואז בכלל עשו את ה... נקרא לזה חומות, או מה הייתה, העלו מין גדרות דבר, סגרו את השמורה, רק אז התחילה להיות השמורה, ב-68. אפשר להגיד שזה היה הכישלון הראשון של החברה. אתם לא נכנסים לאז, בכלל, אף אחד לא הבין אותנו. לא, אני מבין. אני חזרתי להיות מורה. ואמוץ נשאר. אמוץ הוא האיש שהחזיק את החברה במשך שנים. מה זה אומר אבל שהוא החזיק את החברה? הוא ניהל איזשהם סוג של... הוא קיים את העסק הזה והתחיל לאסוף אנשים בצורות מצחיקות. אנחנו החלטנו שיהיו דמי חבר, שתי לירות. אני הגשתי משהו, אתה כבר חבר בחברה להגנת הטבע? תן שתי לירות, תהיה חבר. אחר כך... בין ספרי ה... בין הספרים המעטים שהיו, היו שני ספרים שוויצריים של ציפורי שוויצריה. ותרגמו את זה לעברית. משרד החינוך תרגם את זה לעברית.
ולא יודע איך להפיץ את זה, הנה זה הספר. עופות בארץ. ואז אמוץ קיבל על עצמו את הפצת הספר הזה, תמורת ה... בכסף, כן? תמורת כסף הזה, היה קצת כסף. עכשיו, מה היה תפקידי בעסק הזה? אבל כל השנים האלה אתה בקשר איתו. כל הזמן אני בקשר. אני מהזמן הזה, אני חילקתי את הביוגרפיה שלי. אני מדבר לפרקים, כי אני התעסקתי בכל כך הרבה דברים. תכף יהיה עוד דבר שאני עשיתי בזמן, אבל אני לא יכול, אין, אם אני ברצף, אז אני פה. כמו היום. מה? כמו היום. זה לא משתנה, אבל. מה שמתחיל לשאול, הגנת הטבע, איזה טבע? יש טבע בארץ? אני הייתי לעתים די מזומנות בתל אביב, ואמוץ החזיק אותי כל הזמן. הוא גר בתל אביב? הוא גר בתל אביב. יש לו לא רק יתרונות, יש לו גם חיסרון, הוא לא כותב. ואני כן. אז כל הזמן הייתי צריך לכתוב דברים. הוא לא נתן לי לעזוב את העניין הזה. כל פעם שהייתי בתל אביב, היו גם ישיבות של הוועד, הייתי כבר בוועד, כך שאני הייתי כל הזמן בתוך העסק הזה. אני אפרט אחר כך מה עשיתי בתוך זה, אבל הייתי בתוך העסק הזה. בשנת 53, אנחנו כבר רשמנו את החברה בתור, היום זה נקרא עמותה, זה נקרא אגודה עותומנית. בשנת 1908, כשהטורקים הצעירים עשו את המהפכה, עד אז שום איש לא הרים ראש בתוך ה... הם יצרו את המושג של אגודה, שזה בעצם הייתה בשביל, לא יודע, טיפול ביתומים, הכנסת כלה וכן הלאה. זה לכן נקרא אגודה עותומנית. עד אז בכלל לא הייתה מחשבה שאנשים יתארגנו לעשות משהו. יש סולטן. אז ב-53 נרשמנו כאגודה עותומנית. ב-54 כבר נמאס לי כל צורת העיסוק הזאת, החלטתי שמוכרחים להתרחב. תכף תדעו למה קמתי. לא דיברתי על הכתיבה שלי, אבל אני השגתי מכונת כתיבה שאני חושב שאם היום יציגו אותה במוזיאון אז יהרגו אנשים בשביל לזכות במכונה הזאת. יצליחה? אני לא יודע, כי יאיר הבן שלי, שהוא כבר הכריז פה על כל מיני דברים שהוא שם יהיו שלו אחרי 120, הוא קבע שהמכונה הזאת תהיה שלו. אז אני הדפסתי את הדבר הזה פה, הוא מוקטן. טוב, תקריא את זה אתה. אתה יכול לקרוא את זה? אני לא יכול לקרוא את זה. אתה יודע בעל פה? אני לא צריך לקרוא את הכל. אוקיי. זה מכתב שנשלח לעשרה אנשים שאני הכרתי. 12 איש. המצב המחמיר בענייני הגנת הטבע בארץ מחייב אותנו לפעולה דחופה. למרות אי הצלחת הניסיונות שנעשו עד עתה להקמת גוף ציבורי ולהפעלת מוסדות המדינה.
שתי בעיות אשר עיכבו את התחלת הפעולה הם מזכיר ותקציב. אוי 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 אוי. שלום. מי? מאגף לחינוך של תיק CD עם צילומים שלי? לא, לא קיבלתי. לא, לא, לא יכול להיות. תמיד בדואר מודיעים לי. אני לא חושב שאני לא זוכר דבר כזה. לא ידוע לי על זה. כן, יש לנו דואר בית השיטה, כן. תראי, רגע אחד, אני אשאל את... תשארי רגע על הקו, אני אשאל את רעייתי. שתי בעיות אשר עיכבו את התחלת הפעולה היו מזכיר ותקציב. אם כי שאלת התקציב לא נפתרה, יש לראות אפשרות להתחלת עבודה בכך שהחבר יוסף אלטשולר מוכן לקבל על עצמו את תפקיד המזכיר. ההצעה היא להקים כעת את החברה להגנת הטבע או את סניפי החברה ביישובי העובדים. המטרות הם כאלה וכאלה וכאלה וכאלה. דברים אלה בוררו בשיחות מקדימות בעל פה, ואם אתה מוכן להשתתף. קיצור, זה היה על דעת אמוץ ועל דעתי. אמוץ הלך לסמינר אורנים, קיבל מקום להתכנסות בשבועות באותה שנה, שנת 54. הגיעו 70 איש, רובם או מורים לטבע או חברי קיבוצים, והחברה יצאה לדרך כגוף ציבורי, מעבר לעשרת הקושים הקטנים שקימו אותה. אז זה סיפור אחד של השנים האלה. רגע, אבל מה הייתה המטרה הראשונה שלכם? לשמור ולהציל את בעלי החיים והצמחים שעמדו בסכנת קיום עקב התלהבות הפיתוח. איך עושים את זה? איך עושים את זה? לא ידענו. Okay. רק אני יכול לתת לכם איזושהי דוגמה. Okay. מה זה אומר בסכנה. באותו זמן יצא מטעם הארגון הבינלאומי לשמירת טבע שהוקם, אל תחשבו מתי, הוקם ב-48. בעולם. יצא ספר, מה שנקרא הספר האדום. אתם יודעים מה זה ספר אדום? זה ספר המינים הנכחדים והמסוכנים. אחד היצורים שנרשום בספר הזה היה היעל הנובי. היעל הנובי זה היעל שלנו, היה כתוב שם. בעל חיים שנכחד. ייתכן שפרטים אחרונים עדיין סובבים במדבר יהודה. זה היה... זה היה נכון אז. כמעט נכון. כי היו גם בנגב, על הנגב אף אחד לא ידע בכלל בעולם. הנגב לא היה קיים. אני אראה לכם כבר מפות של אז, שאין נגב. לא. לא? אני אראה לכם תכף. רגע, אבל יעל נובי כזה, אתה ראית במדבר יהודה או לא ראית? כשאנחנו בטיולים שלנו, מישהו אמר שראה... אם היו יעלים, הם היו בורחים מפני בני אדם לקצות עולם, כי הבדואים רצחו אותם. ואם מישהו מצא קרן של יעל,
אז הלכו עם זה כמו דגל כל הטיול. אז זה דוגמה למה שנקרא חוק הצייד, שהיה החוק המנדטורי, הרשה לציידים לצוד שני צבעים בשנה. עכשיו, אם תפסו, אם תפסו, אז זה תמיד היה הצבי הראשון שהוא צייד באותה שנה. תגיד אחרת, אין אחרת. אז מה עושים עם זה? אבל עם המידע הזה, אוקיי, אתה יודע שיעל נובי עומד לי ככה בעולם, ויש עוד כמה במדבר יהודה. נו, אז מה עושים? אני אגיד איך התחלנו. קודם כל אמרו, אין טבע. אז התחלנו להוציא אנשים לטיולים. להראות לטיולים ברוח שלנו, כן? טיילו גם לפנינו. וילנאי היה יוצא עם 300 איש. ובלי רמקול, בלי שום דבר, היה עומד על איזה תל. זה נותן הרצאה גיאוגרפית, היסטורית על השטח, אבל מי התעסק בטבע? אף אחד לא התעסק בטבע. אף אחד לא התעסק בטבע, זה לא נכון. היה, עוד לפני קום המדינה, היה עיתון טבע וארץ, שהוציאו אותו המורה שלי בריאלי, פנחס כהן ואוריה פלדמן. היה עיתון טבע, אבל לא היה מושג של שמירת טבע. אני הדרכתי טיולים, כל פעם הייתי נקרא גם כמדריך לטיולים, הדרכתי טיולים בכל הארץ. תוך כדי הסבר שזה... עם הסברת הטבע, שיש טבע בארץ. אחרי כמה זמן, עמוץ בא עם רעיון. ללכת למועצות אזוריות ולהציע להם שיקחו איש שהוא ייתן להם, שהוא יהיה באזור, שהוא יהיה גם שומר טבע, גם מדריך, גם עובד עם ילדים, גם פה ושם, גם חוקר, והמועצה תשלם חצי משכורת והוא ישלם חצי משכורת. אז התחילו להיקהל אנשים כאלה. אחד בגליל המערבי, הופיע בחור ממולדת. אולי אז בן 20 או 21 או משהו כזה, שהתחתן, והסכים להתיישב לרגלי הר מירון. אני לא יכול, תראו, אני אם אתחיל לספר את סיפורי החברה להגנת הטבע, אני לא אגיע לשום דבר אחר. והעסק הזה התחיל לאט לאט טיפוס תאוצה, ופה אני נכנס לתחום אחר עכשיו בכלל, זה עניין הכתיבה. אני... מצד אחד, אני כתבתי מילדותי, ואני הראיתי לכם את העיתון בתלם, כן? כן. אבל אחר כך אני לא כתבתי. מתי התחלתי לכתוב? טוב, לא משנה. יצא, היה עיתון שבועון של הקיבוץ המאוחד שנקרא בקיבוץ. והעורך שלו היה מכר ותיק שלי, ישראל אבן נור מקיבוץ קברי. אני כתבתי שם כמה רשימות, ואחר כך העסק מצא חן בעיניו, והוא התחיל לדרוש ממני רשימה בענייני טבע כל שבוע. ואז כל שבוע היה... משהו שלי על טבע, בעיתון הזה. בשנת 54, אני חשוב לא נכנס עכשיו לפוליטיקה, נולד העיתון למרחב. וסרוליק עבר לעיתון למרחב. לקח אותי באוזן. הגיליון הראשון של המרחב נמצא פה אצלי, אם אני אצליח להוציא אותו מהערימה הזאת... לעזור לך? לא, אל תעזרי לי, כי רק אלוהים יכול לעזור לי פה. אני
בטח... לי בערימה הזאת יש את הדברים הכי מעניינים. בטח נמצא בתחתית הערימה באיזה מקום. בעיתון הזה, בעמוד בגיליון הראשון, הופיע מדור בשם מרחבי ארצנו. ואני הייתי העורך שלו ואחר כך הכותב היחידי שלו. כל שבוע היה מאמר שלי למרחב. התחלנו להציג בחברה גם איזשהו דפדפת לחברים. אז ככה התחלנו להתפשט עם ה... זה היה אחד הדברים שכל פעם הייתי... היה לי יום אחד בשבוע, היה לי יום שלא לא לימדתי. והיו לי גם עסקים אחרים, היו לי עסקים בתל אביב, גם הכתיבה וגם החברה וגם... עכשיו אני בא לסיפור אחר. אני עוד לפני שנכנסתי לבית הספר, עשו אותי למדריך בכיתה הראשונה של הילדים. כיתה א'? בכיתה הגבוהה של הילדים. ואני עשיתי איתם גם הדרכה רעיונית וגם מחנאות. השיא של המחנאות היה יותר מאוחר, כשהם היו כבר כיתה י' או משהו כזה, כשכבר הייתי בבית הספר. יצאנו לשבוע ימים, מחוץ למשק, במקום שאתם עולים, הייתה סדרת אקליפטוסים של היו איזה 10. הייתה ממש חורשת אקליפטוסים. בכניסה לקיבוץ? כן, עכשיו זה חצי ארון, אבל שם הייתה מהכביש עד הכניסה, בצד הדרך הייתה חורשת אקליפטוסים של... חורשה ממש של 10 תורים. ואלי נעלמה? למה? בוקר טוב. אני לא יצא מזה אם כל הזמן אני אלפר. יצאנו, אמרנו, אנחנו יוצאים למחנה של שבוע ימים, למרות זה, זה על יד המשק, אף אחד, כולל אני, לא יוצאים מהחורשה. פה מתאמנים במחנאות, חוץ מזה שמישהו צריך ללכת להביא פרודוקטים או מה. והכל היה מתוכנן לסיום. מה היה הסיום? הסיום היה צריך להיות יום קופים, זאת אומרת. צריך לבנות מתקן בין העצים, שעליו עולים ולא יורדים בין 24 שעות. שם אוכלים, שם מבשלים, שם ישנים. מזה יש צילומים אגב. יום קופים. אז כל השבוע הזה היה הכנה ליום הקופים, בניין העסק הזה, כשהכל היה בנוי, עלינו, אפילו העברנו צינור מים מהמשתלה, היו מים למעלה, הכל היה. וארסלים. מדהים. מה? מדהים. איזה רעיון זה. יום קופים. איך היה? נהדר היה. מה, הם זוכרים את זה? ואיך זוכרים את זה? איזה רעיון. מה? ורעיון מדהים. היית לבד עם כל הילדים האלה? מה? אתה וכל הילדים? אני והילדים, כן, אני והכיתה. מה אמרת? זה היה הבוגרים של בית הספר? כן, הם היו הכיתה הראשונה. אני התחלתי איתם כשהם היו כיתה ו' או כיתה ז', את זה עשיתי איתם כשהם היו כיתה י' או י' א', אני לא זוכר כרגע. שזה כבר היה כשהייתי בבית הספר. כי אני התחלתי, כשהתחלתי את בית הספר, לא התחלתי ללמד אותם. למה? אז כל מיני, עזבו אותי עם החשבונות הפנימיים, לא נתנו לי את הכיתה שלהם. את הכיתה שלהם אני קיבלתי רק כשהם היו כיתה י' א'.
בין היתר למשל, כן, אז בכיתה ט' הייתה שם איזושהי התמרדות. כיתה ז' נכנסים לנוער העובד. מה עושים? מקבלים חולצה וסמל, ובא דוד כהן, שהיה אבא של הנוער העובד, מספר אגדה חסידית, והם חברי הנוער העובד. נו, וכלום. אולי יש פעם בשנה איזו התכנסות, נאמר. ואז כיתה ת' היו שלושה חבר'ה מהכיתה הזאת, שהחליטו שהם רוצים לארגן את הנוער של הקיבוצים. זה היה כבר בימי הפילוג, כל מה שעשו היה חשוד. אבל הם עשו לבד, לבד, לבד. הם ידעו אותי, אבל אל תתערב, בסדר. הם פנו ל-20 קיבוצים וקיבלו תשובות שליליות, ואז הם באו אליי. והתחלנו לגלגל את הרעיון של ארגון הקמת גוף של נוער קיבוצים. הדבר נודע לוועדת החינוך של הקיבוץ המאוחד, וקראו אותי לבירור. רק כדי להבין, עזריה, כוונתם הייתה ליצור משהו שהוא אל תנועתי? שהוא לא להיות קשורים לנוער העובד, שהוא לא עושה כלום, לעשות משהו, לא שהם ידעו מה. ונוער עובד הייתה אז התנועה? נוער עובד הייתה התנועה שריכזה את כל בני הקיבוץ המאוחד וחבר הקבוצות והמושבים. היה לי פה חבר ושמו אריה בן גוריון, שהוא היה לפניי בבית הספר. אנחנו היינו מכרים, לא חברים, מכרים מבית הספר הריאלי. הוא היה כיתה מעליי והגיע לפניי. שנתיים לפני הגיע לקיבוץ. אבל היו לנו קשרים. ואנחנו החלטנו לארגן פה חברת ילדים. וארגנו חברת ילדים על פי ניסיוננו בתנועה, במחנות העולים, גם שנינו היינו במחנות העולים, ובבית הספר הריאלי. וחילקנו את כל הילדים של הכיתות הגבוהות לשלושה בתים, כאשר בכל בית היו ילדים מכל הכיתות. שלושה בתים שיהיו פחות או יותר מאוזנים, וליצור איזו עבודה, מצד אחד עבודה משותפת של חברת הילדים, מצד אחד איזו מידה של תחרות בין הבתים. אז קוראים לי לבירור בוועדת החינוך, כי הכל היה חשוד, הכל היה חשוד. אז הסברתי את מה שאנחנו עושים, אמרו לי, תשמע, שנת 51. אנחנו הולכים לקיים בקיץ עצרת של כל בני הקיבוץ המאוחד. תצטרף לעניין הזה. הצטרפתי לעניין הזה, ובחופש של שנת 1951 הקימו עצרת של בני הקיבוץ המאוחד. ואנחנו הופענו עם חברת הילדים שלנו שהייתה הכי מאורגנת בכל הקיבוץ. בסוף הקיבוץ קיבלנו למשמרת את דגל העצרת. הייתה החברה הכי... ובתוך... גמרתי עם היזמים האלה שאנחנו... בתוך העסק הזה אנחנו מציעים לבני הקיבוץ המאוחד להקים חטיבה של... לא תנועה, נקרא לזה חטיבה בתוך הנוער העובד של בני הקיבוץ המאוחד. ובקרוב לסיום העצרת היו
התכנסויות של הכיתות הארציות. אנחנו הלכנו מכיתה לכיתה, הצענו את העניין הזה. ככה, ככה. אבל בסוכות שאחרי זה, אנחנו הקמנו מחנה במעיין חרוד, והקמנו את חטיבת בני הקיבוץ המאוחד. ואז אני הייתי אחד האנשים המרכזיים שהפעילו את החטיבה הזאת. ככה זה נקרא? חטיבת בני הקיבוץ המאוחד. ושוב, אני שוב מגיע לתל אביב. זה חייב אותי מפעם לפעם להגיע לתל אביב. אז בתל אביב הייתי חטיבת בני הקיבוץ המאוחד, החברה להגנת הטבע והעיתונים, עסקים. השתדלנו מאוד שזה יהיה אוטונומי, שזה לא יהיה דבר של מבוגרים, והם באמת הפעילו את זה בעצמם עם, עם הבוגרים, היו דגימלים שלהם. אני קופץ קצת שנים אחורני, קדימה, כמו כל מיני דברים, יש דברים שאני השתתפתי בהקמתם, ביצירתם, באו אנשים טובים ופרקו את זה. אין היום חטיבה בני הקיבוץ המאוחד. זה עבד יפה מאוד כמה שנים. אחר כך זה התפורר על זה שבניגוד לדעתי, קיבוץ, גורמים בקיבוץ קיבלו את החטיבה לזה שהבנים לא ימשיכו במשקי ההורים, אלא יקימו קיבוצים חדשים או יצטרפו לקיבוצים חלשים, בניגוד לדעתי. לאט לאט זה הלך והתנוון, נעלם ואיננו. אבל שנים אחדות זה עבד יפה מאוד. אני כותב, מצלם. יום אחד אני בא לתערוכה, ואני רואה דבר שלא ראיתי בחיים שלי. שקופיות צבעוניות. ואז בא לי לצלם בצבע. אבל איך? אין כסף. כסף זה לא היה הדבר ש... אז אני הולך להוצאת הקיבוץ המאוחד, מציע להם הצעה. אני הוציא ספר על פרחים בצבעים. תכתוב ספר. מה? תכתוב. ויצלם. כן. רגע אחד. מה, מי מו? טוב, תראו, תנו לי תקציב לקנות 3 פילמים. אני אראה לכם את התוצאה. ומצלמה? לא, מצלמה הייתה לי. אני הצטיינתי במצלמה, אז כבר היו לי 2 מצלמות, כי אני קניתי מצלמה שנייה. המצלמה הראשונה לא קיימת, אבל המצלמה השנייה היא עולמית. מי רשום עליה כבר? מה? מי רשם את שמו עליה? זאת לייקה. איזה יופי. קניתי אותה ב-53. כמו חדש, שישרפו הגרמנים. זה גם כן מהרכישות האלה של יהודי שבא והביא אותה כרכוש. כי שאלו אותי כל הזמן, אתה כל הזמן מתנגד לגרמנים, אתה עושה גרמנית, מחזיק מצלמה גרמנית, כן, מצלמה גרמנית, אבל פתרתי ליהודי בעיה הכלכלית שלו. בקיצור... היא עדיין עובדת? מה זו עובדת? כמו חדש. באמת? יאללה. היום מייצרים דברים שעד שהם יצאו לשוק כבר לא יצטרכו אותם, נכון? נכון. אבל זה עוד מהדור
שייצרו משהו שישייך לעולם. זה כבר יותר מחמישים שנה אצלי. אז את זאת היה לך, רק הייתה צריך תפילים? לא, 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 אני צילמתי אז 6x6. זה אני רק התחלתי. צילמתי 3 פילמים. אבל זה נורא יקר היה לקנות פילמים? למי יקר? מה? לי זה היה יקר, לא הייתי יכול. בנתונים שלי לא הייתי יכול לרכוש 3 פילמים צבעוניים. קיבלתי את הכסף מההרצאה, הבאתי להם את התוצר, וזה הפעם הראשונה שבכלל צילמתי בצבע. הם התרשמו ואישרו לי להוציא ספר. בארץ לא היה דבר כזה. תמונות שהופיעו בצבע, זה היו תמונות שהדפיסו, את התמונות הדפיסו בחוץ לארץ והדביקו אותן בספר. לא היה. לא איך לפתח את זה בכלל. מה? לא איך לפתח את התמונות בכלל. לא חשוב. אני אומר מה הייתה הטכניקה. הדפיסו תמונה. כן. בארץ או לא בארץ. היו כבר מי שהיה מוכן להדפיס תמונות בארץ. והדביקו בספר. לא יצא שום. זה הספר הראשון שלך? כן. שעוד מעט הדמונית החורש, עוד מעט... מה? אמורה לפרוח, נכון? אני רואה שהצילום הראשון זה הדמונית החורש. הנה, כזה יש לנו בגינה. היה קינטון. כן? לא סיפרתי לכם את הסיפור שלי עם הר מירון. לא, הכל הולך לו ימינה ושמאלה. שנקרא על העצים ועל האבנים, וזה היה אוסף של כתבות עוד לא, זה היה בעיקר בקיבוץ. יפה. אז זה גם כן מהעיסוקים שהיו לי בתל אביב, הכל. והם הדפיסו את הספר הזה בהרבה עותקים ו... זאתו מהדורות. כן? בטח. והכסף הלך לקיבוץ. תכף גם על זה אני אספר, אבל זה אין מה לדבר. איזה כסף? בהתחלה, כל מה שאני קיבלתי, זה היה הישג גדול, קיבלתי יותר 300 ספרים או כמה, כל משפחה בקיבוץ קיבלה את הספר הזה. הספר השני, על העצים ועל אבנים, יצא כבר כשי לחותמי למרחב. עכשיו, אני לא קיבלתי פרוטה, כי הוצאת הקיבוץ הוציאה ספרים של חברים, אבל לא שילמה להם. כי מה... מה לשלם לחבר קיבוץ, זה הכל. תזכרו בכלל שכל מיני דברים, למשל, המפלגה וההסתדרות והקיבוץ, תנועת הנוער וההגנה, זה הכל היה מין אותם האנשים. אני אספר לך, אחר כך אני אגיע לעניין שכר הסופרים, חכו, נגיע. אז יצאו שני הספרים האלה. אבל אני חוזר רגע אחד לעניין הר מירון.
הכיתה הזאת הייתה, כשהכיתה הזאת, כיתת אלון, הייתה כיתה ט', והמחנך שלה היה אריה בן גוריון, ואני חושב שזאת הייתה השנה הראשונה שלי בבית הספר. לא, אני אפילו לא הייתי בבית הספר, זה היה עוד, עוד לפני שלי בבית הספר. אבל הייתי, הייתי מדריך של הכיתה. ואז אריה בן גוריון בא ברעיון לקחת את הכיתה ולצאת להיות שבוע בכפר דרוזי. היה לו איזשהו קשר, היו לו עניינים עם משפחת זנאטי בפקיעין, זה סיפור. אז היה לו איזשהו איש בבית ג'אן, והחלטנו שאנחנו מוצאים את הכיתה לשבוע ימים לבית ג'אן. חופש פסח, עולים על מכונית ונוסעים לבית ג'אן. מגיעים לבית ג'אן, חונים לפני בית הספר. האיש שאריה דיבר עליו, איננו, לא קיים. מה זאת אומרת, לא קיים? אני לא יודע, או שהוא לא היה בכפר, על כל פנים, אין. האוטו נסע, אנחנו עומדים, עומדים עם 20 ילדים, עם הציון, עם הכל. שבוע. ואז אחד מאנשי הכפר, מחמוד קבלן, התגייס לעזרתנו. קיבלנו את בית הספר, זה היה חופש. התמקרנו בבית הספר, והתחלנו לבצע את השבוע שלנו בבית ג'אן. שבוע ימים, כל יום יוצאים, ועושים סיבוב באחד מחלקי הכפר. עד פקיעין בצד אחד, עד צפת, עד מירון וצפת בצד השני. בשני הימים האחרונים מתחלקים למשפחות וישנים במשפחות בכפר. אני חושב שדבר כזה לא עשו לא לפני זה ולא אחרי זה. אירחו אתכם ברצון? כן. בהתחלה, זה, תראו, זה היה ממש שנה אחרי מלחמת העצמאות. דבר כזה, הייתה תדהמה בכפר, בעצם ההופעה הזאת. אבל איך הם קיבלו את זה? קיבלו אותנו יפה, חוץ מדבר אחד. כן. לא, לא הייתה אספקת מים בכפר. יש מעיין למטה. בבוקר יורדים כולנו למעיין, מתרחצים, צוחצים שיניים, לוקחים מים ועולים לכפר. מי סוחב את המים? בחורים. יוצאות נשי הכפר מולנו, ועוד דבר שלא נשמע, בנות הולכות עם מגבת, ובחורים סוחבים את המים. אב, אב, אב זה חרפה. זה היה, זאת הייתה... זה הם לא היו מסוגלים לסבול. זה היה בניגוד לכל הערכים. נשים סוחבות מים. גבר הולך עם מקל, ופה בחורים הולכים סוחבים מים, ואנשים הולכים על אדם, כלום. ואז עשינו היכרות עם הצמחים של ההר, עם אלטאות הירוקות. יש אלטאות ירוקות? אני חושב שהחתולים אכלו את כולם. סלמנדרות. לא, יש עוד אפילו אצלנו בבית נקרא, אבל... ירוקה? כן, כן. עם אלטאות הירוקות, עם הסלמנדרות. דרך אגב, אמרו לי עכשיו שיש בסיפור לי השכנים, שבריכת הסלמנדרות בחרשים מפוצצת בסלמנדרות וראשנים. אחר כך,
הרבה שנים אחר כך עשיתי תוכנית רדיו, ואז באתי לכפר, ואז התברר לי שהם מכירים את הסלמנדרה הבוגרת ואת הראשנים כשני יצורים נפרדים. ואז השאלה, מאין באות הסלמנדרות? ואז היה ויכוח. חצי, ידעו שמתחיל גשם, מופיעות הסלמנדרות. אז חצי טען שהן יוצאות מהאדמה, וזה אגב נכון. וחצי טען שהן נוחתות מהשמיים. זה גם נכון. גם כן נכון. עם הגשם הן נוחתות מהשמיים. וגיליתי את האדמונית. מה זה גילית? היית הראשון שזיהה אותו? לא. אוקיי. אבל אני ידעתי מהמגדיר, מהמגדיר, מגדיר שלך כאן, אז לא היה. לא, אבל לא מחפש. לא, איפה זה מגדיר? זה... איפה המגדיר שלי פה? מה, הנה הוא. מה ידעת מהמגדיר? תכף תשמעו מה... אני לא סתם צריך, לא סתם אני צריך את המגדיר. אדמונית. עשבים רב שנתיים, בעלי קנה שורש עבה ובעלי עלים המחולקים פעם או פעמיים לשלוש עונות רחבות. הפרחים גדולים מאוד ויפים. מכל הצמחים שישנם בספר הזה, על אף צמח אחד לא כתובה המילה יפה. הפרחים גדולים מאוד ויפים. עלי גביע כך וכך, עלי כותרת כך וכך. אדמונית החורש, רב שנתי, חורש גליל עליון. אני הכרתי צמחים גם מהשטח וגם מהמגדיר. ונורא סקרן אותי העניין הזה לראות פעם את הדבר הזה שכתוב עליו. הלכתי למורה שלי גליל, איפה יש? אני לא יודע. ראית את זה? ראיתי את זה פעם. באיזשהו טיול ירדו מהר מירון למירון והביאו איתם פרח של אדמונית, אבל איפה הם קמצו אותו? לא יודע. סרקנו את ההר, חפש את האדמונית ומצאנו את האדמונית. וואו. השבוע הזה זה שבוע... נו, ואני כמובן יצרתי קשרים עם המחמוד הזה, שנים שמרנו על קשר, ואפילו עשינו שם את יומיים או שלושה ירח דבש שלנו בבית ג'אן, כן. אז הרי, אבל איך הייתה האדמונית באמת כל כך יפה? כן. יפהפייה. מכירים אדמונית? אני לא ראיתי. אתה ראית אדמונית? ישנה במקום אחד. איפה? במדרון הצפוני של הר הלל, לא רחוק ממעיין קטן שנקרא עין הזקן.
ששם דוגרות הסלמנדרות, לא דוגרות כמובן, שם הן משריצות את הראש העניים שלהם. תרשם לנו את זה. במדרון הצפוני, על יד השביל של, שהולך מבית ג'אן למעיין הזה. יש שביל שהולך מבית ג'אן אל המעיין, ועל יד השביל הזה במדרון של הר הלל, יש אדמונית החורש. איך מוצאים את השביל הזה? מה? איך מוצאים את השביל הזה? מסתכלים במפה. תראו, אתם לא רואים מקור. כל דבר שאני אומר לכם הוא... פותחים אותה, הר מירון, בית ג'אן. בית ג'אן, עין אל אסד, הר הילה, הר הלל, עין הזקן. יוצאים מבית ג'אן בשביל הירוק, עוברים לשביל השחור, או תופסים עוד פעם את השביל הירוק, יש פה דבר שנקרא עין הזקן, okay. פה יש הר הלל, ופה, בערך במקום הזה, נמצאות האדמוניות. אוקיי. יש טיול לשבת. אני מבינה, אני מבינה. איזה שהיא שבת. מתי הן מופיעות? אמצע אפריל. עכשיו תקופת די קצרה. מה עוד יש לנו מהזמן ההוא? אז לקחת את רות לשם לירח דבש? כן. טוב, עכשיו מגיעים לרות. אפשר לקרוא אם אתה רוצה. שתסתור כל מה שאתה אומר. לא יודע אם היא תאשר כל מה שאני אומר. רות, הגיעה ארץ בחברת נוער, הייתה שנתיים בקריית ענבים, אחר כך שלחו את החברה שלהם להשלים את נווה איתן, בניגוד לרצונם. היא סבלה בנווה איתן, חברותיה התגייסו ל-ATS, היא ברחה בנווה איתן והלכה לחברים שהיו לה במצובה. במצובה עבד אדריכל נוף, מבוגר ממנה ב-20 שנה. היא הייתה ככה מין יחידה בעולם, פה ושם, הם נישאו. הייתה בת 20, הוא היה בן 40. לא סגולה ל... ופה היה חבר שעשה גם כן בגננות, ושכנע אותו לעבור לבית השיטה. ואז הם הגיעו הנה ב... עם ילד. תינוק, נולד דווקא, כן. נולד די מהר ילד, הם הגיעו הנה עם ילד. היו פה חברים בשנת 44. אני בשנים האלה בכלל לא הייתי פה. הייתי אז בעבודה בתנועה. והעסק לא החזיק מעמד. בסופו של דבר הוא רצה לעזור, הוא החליט שהוא עוזב את הקיבוץ, והיא לא רצה לעזוב את הקיבוץ. והוא עזב את הקיבוץ ולקח איתו את הילד, שהוא
הוא לא יכול היה להחזיק אותו, בעצם הוא... והיא נשארה פה. דיברתם ביניכם במהלך השנים? היו לכם שיחות על הדבר הזה? לא היה לנו שום קשרים, אני מדבר כבר... לא, לא, אני דיברת על השנים... בטח, אנחנו מדברים על הכל. כי זה קטע, זה דבר... מה? זה דבר בטח מאוד... דיברנו על זה 100 פעמים, לא פעם אחת. מה אתה חשבת על זה? אז? היום, אז. תשמעי, תכף אני אגיד לך מה אני חשבתי. עברו כמה שנים, בשנת 50, הייתה אז עדיין בהליכי הגירושין, כי הוא לא רצה לתת לגט. זהו. שמתי עליה, אני שמה עליה, התחלנו. מה זה אומר? מה? איפה נפגשתם? באחת מה... נפגשנו ממש באחת מההתכנסויות בענייני הפילוג. לי היה אז הצריפון הזה של השניים על השלושה מטר. הייתה לי גינה, כל דשא. זהו, התחלנו. אני עוד לא חשבתי על זה שום דבר רציני. בכלל, אישה גרושה עם ילד, איפה אני ואיפה זה. קיצור, זה לקח שנתיים. בסופו של דבר, נברר שאי אפשר יותר למשוך את זה ככה. אני צריך להחליט. החלטנו. היו לי הורים שכבר בהחלט רצו שאני אקים משפחה. אחותי הצעירה כבר הקימה משפחה, לפניי. ולה היה אבא. גם רצה שתקים משפחה. נו, ובסוף, איך אומרים, זה קרה. הלכנו להתחתן בכפר יחזקאל, היה שם רב שוחט מי יודע מה, גם כן מהסיפורים של אנחנו באים לחתן אותנו, יש בעיה. סוכות לא מחתנים, זה, ניסויים זה עבודה, בסוכות גם בחול המועד לא מחתנים. הוא מוכן לחתן אותנו במוצאי שמחת תורה. אבל איפה הוא יהיה? הוא יהיה אז בכפר גדעון. אז אם אנחנו נבוא לקחת אותו, גם הוא לא יודע איך לחזור מכפר גדעון, זו הזדמנות. אם אנחנו נבוא לקחת אותו מכפר גדעון, הוא יחתן אותנו במוצאי שמחת תורה. קיצור, השגנו נהג וטנדר. נסעתי לכפר גדעון, לקחתי אותו, הבאתי אותו לכפר יחזקאל. הולכים להתחתן בבית של הדודים שלי. שום דבר לא הולך חלק. יש שכן יהודי הכיר את המשפחה, ידע על זה. הוא ידע שאני כהן. היא גרושה? מה אכפת לו? מה? מה אכפת לו? לא, מבחינת החוק, אני לא יכול להתחתן, כהן לא יכול לעשות גרושה. למה השכן הזה מתערב? למה הוא מתערב? הוא יהודי טוב? בקיצור, איכשהו ניסינו להסביר לו שהיא אמנם גרושה, אבל זו הייתה חתונה פיקטיבית. אני לא יודע אם אתם יודעים שאז היה דבר כזה שנסעו בחורים מהארץ לחוץ לארץ כדי להביא מי שהתחתנו
נישואים פיקטיביים, התחתנו והביאו, או נניח היה סרטיפיקט. לאיש אחד, אז הסברנו שזה, לא התנסנו אותו לפרטים, שכבר יש ילד, והתחתנו. קיבלנו צריפון מעברה, אז פירקו את המעברות. הם עברו לדירות. קיבלנו צריפון מעברה, 3-4 מטר. העמדנו אותו על יד 2-3 מטר שלי, כך שהיינו עשירים, היה לו גם זה וגם זה. ברז בחוץ. והתארגנו בצריפון הזה. היא הביאה את הספרים שלה, אני הביאה את הספרים שלי. לבנים וקרשים לקוננית. אז עשינו את הספרים. כיסו זה פח עם בגד מיוטה. מיטה אחת, ונהיינו משפחה. ומאז אנחנו משפחה. כל זה, כל הדברים האלה מתרחשים בתוך השנים 49, 50, 51 עד 52. הצילום והכתיבה וחטיבת בני הקיבוץ והחברה להגנת הטבע והמשפחה והקיבוץ. שנים סוערות. מה? שנים סוערות. כן. איפה אנחנו עומדים? 11:45. אני רוצה עוד להספיק אבל להגיע לראות את מה שסיפרת על צ'רניחובסקי. על? צ'רניחובסקי. אז רגע, סגרנו כאן? לא, רגע אחד. יש עוד 15 דקות, מה שאתם רוצים. לא, אם נספיק. שיר שנקרא קסמי יער. אז אני, בתוך השיר הזה אני אקח שני בתים. נתחיל ככה, שימשי, אני צריך לקרוא את זה בעברה אשכנזית, אבל אני אקרא את זה בעברה ספרדית. שימשי עלה שימשי, ובנחל ובשפל נמתח נאחז עוד בספחים ומתאמר הערפל. אני פוסח, ואל היער ואל הנחל, עוד היום בתחום הבדולח ובגל הצונן נחצה, ונשתעשה בכל לח. עכשיו הוא מתחיל לתאר את היער עם החיים ועם הצמחים. צריך להיות מי שיבוא אבל, יחף, וקרא קריאה על החלקה שנידונה בגרזנים לתעשייה. צריך להיות תל כשפים, גי חיזיון לשד ושידה, מאמר קוסם, מאמר תקיף, שבועה חמורה ומתמידה. צריך להיות שר של יער שכל פניו קמטים קמטים, כפני אלה, מוקט, בצק ועתיקה ורבת מחטים.
וכן הלאה. כלומר, היה, זה כתוב בשנת 1910, לפני 100 שנה. היה מי ש... התריע. הוא היה איש טבע. בניגוד לכל אנשי העיר והעיירה, כשהוא בא לארץ, הוא ראה פה דברים שאף אחד מהם לא ראה. השיר הידוע שלו, הוי ארצי מולדתי, את יודעת מה אני מתכוון? בטח. זה ראייה של נוף, של... הנוף של... כל זה, הנוף של רחובות. כן. אני הייתי שנה בנען, כשאני קורא את השיר הזה, אני רואה בדרך את הדרך מרחובות לנען, אני רואה כל שורה בו, אני רואה מהדרך הזאת. הוי ארצי מולדתי. הוא התייחס רק לטבע לצומח או גם לחיות? לא. תראי, תסתכלי רגע, אם אני לוקח את השיר הזה. הוי ארצי מולדתי, הר טרשים כריח, עדר אולפה, שא וגדי, זהב הדר שמח, מנזרים, גל, מצבה, כיפות טיט על בית, מושבה לא נושבה, זית אצל זית. כל מילה פה אני רואה שם בשטח. ארץ מורשה, דקל רב כפיים, גדר קו צבר רשע, נחל כמה המים, ועדי שאין בו מים כמובן, ריח פרדסי אביב, שיר צלצל גמלת, חיל חולות לים סביב, צל שקמה נופלת. הוא כתב את זה על רחובות? הוא כתב את זה בתל אביב בשנת 1933. אני חושב שזה פחות משנה מזמן שהוא בארצה. והוא ראה... מה ראה אלתרמן? את כסית. על מה כותב אלתרמן? על הפונדק ועל הפונדקית. ולאה גולדברג כותבת על זה שרק ציפורים יודעות את בין שתי המולדות. והוא בא ותפס פינת נוף על כל... יש פה נניח... הבל זעם החמסין, מלונה בשלכת, קרן גפן נמלונים, תל חורבה נחרשת, תחול לילות וליל תנים, משאבה נוקשת. היום אף אחד לא יודע מה זה משאבה נוקשת, אבל בכל פרדס הייתה משאבה, כשעשתה טק, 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 זה היה הצליל של האזור הזה. אף אחד מלבדו לא שמע את זה. הוא היה איש אדמה. מה? איש אדמה, איש... אבל את בספר הזה, את יודעת כמה שירי טבע יש? לא, עכשיו אני לא עושה שיעור צ'רניחובסקי, אבל... אבל איך אני אקרא לזה? מי שקבעו סדר יום תרבותי בארץ. בתחילת השנים של המדינה. מה? מי שקפאו סדר יום תרבותי בישראל, ערב קום, לפני קום המדינה ואחריה, אני, תקן אותי, אתה בטח יודע, לא היה מי שראו בטבע לא. חלק מהאתוס הציוני. לא, ראו,
ראו את עבודת האדמה, לא התעסקו בטבע. לא הבינו שזה חלק מהאתוס הציוני. טוב, עד היום זו בעיה מסוימת. תראה. כן, איך אתה מורא? יוסף וייץ, שהיה מלך הייעור, בין יתר, בשעתו, כשהקימו את הרשות, הלך אמוץ אל יוסף וייץ והציע לו להיות ראש הרשות. עזוב אותי עם זה. אני נוטע יערות. ומה יש ביערות? ביערות יש עצי אורן. אם אני בא לשטח, שאני רוצה לנטוע בו עצי אורן, הדבר הראשון שאני עושה, אני משמיד את הצומח הטבעי. יש לי צילומים, מזה יש לי צילומים. של מה? איך הלכו לנטוע את היער בגלבוע? הדבר הראשון, משמיד את הצומח הטבעי. ויום אחד אני מקבל מיוסף וייץ שי. יוסף וייץ, היער והיעור בישראל, ויש הקדשה. תקריץ. מה כתוב? לעזריה היקר. איזה יופי. אולי תשנה דעתך. בברכה, יוסף וייץ. ולא שינית את דעתך. ולו יוסף וייץ היה קם לתחייה, היה מתברר לו שהקרן הקיימת שינתה את דעתה. אתה שאלת, אנחנו הקמנו את החברה להגנת הטבע בניגוד גמור לכל האתוס של אז. אבל איך עזריה אתה מסביר את זה שגם היום אנשים שבעיני עצמם ארץ ישראל חשובה להם יותר מכל דבר אחר לא תופסים את הטבע כחלק ממשהו ייחודי שצריך להגן עליו. אני אגיד לך משהו. איך הגדרתי את זה? קצת מאכזב. אני אומר שיש שני גזעים. יש ציבור ויש קובעי המדיניות. לציבור אפשר להסביר דברים ולשכנע אנשים. כשמישהו עובר מהציבור לסקטור של קובעי המדיניות, חלה בו מטמורפוזה. והדברים האלה לא עובדים עליו. הוא רואה כלכלה, הוא רואה כסף, הוא רואה בנייה, הוא רואה... ועד היום קשה מאוד להעביר דברים של טבע, קשה מאוד. וזה אחרי 60 שנה של... לא, אני לא... יום אחד אני לא עוצר. אני כבר קיבלתי על זה את כל הפרסים שאפשר, גם בארץ וגם בחוץ לארץ. אבל בכל זאת החברה להגנת הטבע כן מצליחה לעשות... אני חושב שחלו... פרויקטים... אני... תראה, מה ש... לא, קרו ממש, שינינו... השתנו דברים, יש שמורות טבע ויש... השתנו דברים, אבל הכל ב... מאבקים. ואתה אף פעם לא גומר, אתה לא יודע אם... משהו ב-DNA, זאת אומרת, שמירת טבע עדיין אין מקום בתוך ה-DNA של החברה הישראלית. לא. למרות שיש הרבה הצלחות. למשל, דברים אחרונים של היום. של היום. כן. מכתש תמנע, שכבר נהרס בחלקו הגדול בשעתו על ידי מכרות הנחושת וכן הלאה. פרויקט ענק להקים בתוך פרויקט של מלונות והשד יודע מה, בתוך מכתש תמנע. כמה יש דברים כאלה בארץ? אחד. אין מקום בנגב להקים את הדבר הזה אלא בתוך מכתש תמנע. אחר כך נשאר
אזור חולות קטן על יד סמר. כן. שמתברר שממש איזה מין מפלט של בעלי חיים. אנחנו לכרות את החולות האלה. וזה מאבקים שאין להם סוף, אין להם סוף. לא משתגע מזה? תראי, לא, לשמוע דבר כזה, מה זה? עד היום, כל פעם אני נקרא למאבקים. הנה, למשל, אחד הדברים שהפסדנו. רכבת לירושלים. בונים אותה לאט לאט. זה לא כמו רכבת העמק. את רכבת העמק, מחיפה עד אדרי, כמה זמן זה לקח? שנתיים. 160 קילומטר. הטורקים האלה, עם מהנדס גרמני, בנו את הרכבת שיורדת למינוס 250 מטר, עולה באפיק של הירמוק, עוברת מצד לצד בגשרים ומנהרות. אז אני אומר, ככה, כשאני צריך להסביר, אני אומר, מה הפלא? היו להם כלי עבודה? מקושים? מאדרים, סלים, היו להם כלי תחבורה, חמורים, גמלים, איך לא לעשות? זה לא המצב של היום. אז הרכבת הזאת כבר בונים אותה עשר שנים או מה. עכשיו יש מקום אחד שהיא צריכה לחצות ועדי נחל יתלה. אז התוכנית היא לחצות איך מנהרה נכנסת, גשר ומנהרה יוצאת. וזה תוך כדי העבודה, זה הרס מוחלט של האזור, וזה פינה מיוחדת בערי ירושלים, הרס מוחלט. ואחר כך, כשתהיינה הרכבות, כל פעם שתצא רכבת מהמנהרה, תיסע לגשר, שום בעלי חיים לא התקיימו שם בסביבה. כך למהנדסים, הגיעו, הציעו, הביאו הצעה חלופית, להעביר את הכל במנהרה מתחת לנחל. זה ידחה את ה... עוד פעם תכנון, זה ידחה. אפשר לחשוב, מחר הרכבת עוברת שם. אגב, הרכבת הקלה בירושלים, את תחנת הרכבת לרכבת לירושלים, בונים בין בנייני האומה ובין אגד. עברתי לשם לאחרונה, יש שם שלט. זה ייגמר בשנת 2006. השלט עומד. בקיצור, הביאו אותנו, באנו לשימוע. כן. זה חגי. שלום. שלום. עוד רגע, חגי. בוא, שב, שב פה. הביאו אותנו לשימוע. באו לשם אנשים שלא היה להם שום קשר. ככה, בין האנשים באו לשימוע הייתי. אני, סליחה שאני מתחיל בי, אוריאל הירשפלד, פרופסור נאמן, זה שקיבל פרס נובל. כן. איש הקרן הקיימת, שכולם דיברו נגד הרכבת עם ההצעה שלנו. חשבנו, סוללה כזאת? מוכרחים להקשיב. איפה? לא. למה לאנשים כמו הירשפלד? או כמו פרופסור נאמן להתנגד להצעה כזו. לאיפה? כל אחד, תראה, יש לאנשים השקפות. יש לאנשים השקפות. הם רואים משהו. אז זה נפל, ימשיכו לעשות את הנזק הזה? נפל, ועושים את הוועדי הזה. יאללה. כן, עכשיו אני. קפה לא קיבלתם, אבל מרק יש. לא, אנחנו חייבים לנסוע. לא. מה רבה? הילדים. הוא לא יכול לנהוג בלי מרק, אני אומרת. טוב, שפל מרק. צריך לקחת... מה קורה בשבוע הבא? הילדה מהגן, אין לנו ברירה. די, שפ. אין ברירה. תרצו לכם כבר איזה... בייביסיטר. כן. אנחנו עובדים על זה.